מיד נשדר את סרט הקולנוע מעקב צמוד 2. טייס בכיר חוצה את הקווים. You love having the power of God. עכשיו הוא מחזיק בפצצה. The nukes are gone. שתמחק את אמריקה מהמפה. This is a real nightmare. This is battle. Get me Washington. מיד זאת. את השעון. We set up a nuclear bomb. טרבולטה. סליידר. קוד שבוע. שידורי קשת. חמישי. יש דברים שאי אפשר בלעדיהם. הפיג'אמה שלך, מה שלך. קבוצת הכדורגל שלך. החברה שלך. החברה של החברה שלך. תוכנית הטלוויזיה שלך. שמעתי עובר לערוץ 2. כן, קיבל פינה בנוצא. פרפר לילה חוזרת, שלישי, 11 ורבע. כואב הראש ובכל הגוף. איך אני אוהבת לקרקע אתכם למיטה. תהיו חלשים עם חום. מרוץ ברמה. איזה כיף לראות אתכם סובלים ככה. אפשר להקל על השבת. מחקרים קובעים, אוסילו, הדרך הטבעית להקל על השבת ב-48 השעות הראשונות. או שבת או שלא. מה משותף לכל הרשתות הסלולריות? נכון. מוטורולה. טלפון סלולרי מושלם לכל רשת. חשבת פעם מה בדיוק אתה רוצה מהוודקה שלך? שיהיה בה... ושהיא תעשה לי. אבל גם שתהיה... עכשיו אתה יודע איך נראית הוודקה הזאת. קייקלביץ', כל מה שרצית בוודקה. בבוקר אין דבר יותר טעים מלחם טרי. חוץ מלחם טרי ונוטלה. נוטלה, עשוי חלב, אגוזי לוז ומעט קקאו. הדרך הנכונה להתחיל את היום. לחם ונוטלה. סניקרס ואנס לגברים ולנוער, רק ב-119 שקלים. רק ברשת כל נעל סנטר. כמו בחורף שעבר. יומיים בעבודה, יום בבית, בסוף הדבקתי את המשפחה. אין, אם אני לא רוצה ליפול למיטה, אני חייב לשמור על עצמי טוב, טוב. מותק, לא עדיף פרוטק. אל תשכח לקחת פרוטק, מותק. אל תשכח לקחת פרוטק, מותק. פרוטק פלוס, משפחה בריאה מאוד. יש לי אישה שאוהבת אותי, היא רק שלי. היא מכירה אותי מהתחלה שלי, שלה. היא מוכרחה להיות חכמה, אמא שלי. ואת השיר אני שר בשבילה. אמא, אמא, את הנהגת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. שניצל אמיתי של אוף טוב, היחיד שנכנס אליי הביתה. אתה בועט, אתה מוסר, אתה מפקיע. פיפה 99, לראשונה מכבי חיפה, ביתר ירושלים והקבוצות הטובות בעולם. אל תישאר מחוץ למשחק. פיפה 99, עכשיו בחנויות. קנו שוקולד וחטיפי שוקולד של אליט ב-39 שקלים ותוכלו לזכות בפרסים מדהימים. יש טירוף של פרסים בחג השוקולד. חושבים לקחת משכנתה? בנק טפחות, הבנק הגדול למשכנתאות, עוצר את מדד דצמבר על 0%. המבצע לזכאים רק עד 31 בדצמבר. אחותי הקטנה, חלמה להיות כוכבת קולנוע, נסעה להוליווד. בהתחלה היא הופיעה בעירום בסרטים זולים. עד שרוטב דה נירו גילה אותה. הוא טיפל בה במסירות, מילא אותה באהבה. סידר לה תפקיד בשכחו אותי בתנור 2. היום היא הפשטידה הכי חמה בהוליווד. פשטידה לך, אין כמו תפוח אדמה. למה מה? תפוח אדמה, ארוחה שלמה. לקבלת חוברת מתכונים חינם חייגו 055-33-2000. כשאתה צריך להיות במיטבך, מלא אנרגיה וריכוז, קח דוגמה מטוני ותרגיש כמו נמר.
פרוסטיז של קלוגס, פתיתי תירס פריחים זהובים ומתוקים לארוחה בריאה, מזינה וטעימה, הבחירה של טוני הנמר. קלוגס, הראשון בעולם, הטעים מכולם. תשלח לקחת פרוטק מותק. כשהילדים רוצים כל כך ביצת הפתעה של קינדר, אמא יודעת למה. כי בביצת קינדר יש שלושה דברים שילדים הכי אוהבים: הפתעה מרגשת, צעצוע חדש ושונה בכל פעם, ושוקולד עשיר בחלב עשוי במיוחד לילדים. ביצת הפתעה של קינדר, שלוש משאלות שתמיד מתגשמות.